שלום לכולם, אני דינה, מי שלא מכיר אותי. אני מלאת את משם השמות. וכמו כל דבר אחר באיגוד האינטרנט, אנחנו עובדים כדי שיהיה לנו אינטרנט נאוטרלי, גלובלי, פתוח ובטוח. זו המטרה העיקרית שלנו, אנחנו עובדים על זה קשה. אני נכנסתי לתפקיד ב-2013, ינואר 2013, ואני רוצה קצת לספר, אמנם לא אין הרבה אנשים, אבל כן אולי תדעו קצת מה שעשינו מאז. אז קודם כל, שיפרנו ושדרגנו את מערכת המרשם. אמנם זו עבודה מתמשכת, אבל בשנה האחרונה באמת היו הרבה שיפורים, הרבה שדרוגים, הרבה דברים נוספים שבוצעו. גיבשנו צוות תשתיות. הפסקנו להיות אנשים שמתעסקים בעבודה, והבנו שאנחנו צוות שצריכים לעבוד ביחד, צריכים לעשות עבודה משותפת, צריכים לתמוך אחד בשני וצריכים לתמוך במערכות של המרשם ושל האיגוד. עשינו שחרור של שמות נטושים, כ-182 שמות שושחררו לשוק. עברנו אחד-אחד, עשינו טיוף נתונים, ראינו שהם נטושים, שחררנו אותם, חלקם הגדולים כבר נרשמו מחדש. הקמנו פורום רשמים, ותבינו שלהקים פורום רשמים זה הרבה יותר מלשבת ביחד איתם. אנחנו היום עובדים ביחד, עושים את הדברים בשיתוף פעולה, מקבלים החלטות ביחד, מתייעצים, מכבדים אחד את השני, ובאמת עושים עבודה משותפת. הם השותפים שלנו לכל דבר, וככה מתייחסים, אנחנו המרשם, הם הרשמים, ואנחנו עובדים ביחד. קידמנו, כמובן עבדנו מאוד קשה כדי לקדם את האיגוד בזירה הבינלאומית. אני יכולה לספר לכם למשל שהיום חזרתי מפגישה במשרד התקשורת. איגוד האינטרנט נבחר לייצג את ישראל גם בתור נציגים בגאק בכנס בלונדון ביום בשבוע הבא, שזה דבר בהחלט מכובד. שנה, אני חושב שאני מדברת על זה, וסוף סוף זה הצליח. אנחנו מקדמים שיתופי פעולה עם מטה הקיברנטי במשרד ראש הממשלה. אנחנו נפגשים, שיש חששות להתקפות כמו שהבא שביעי לרביעי מאנונימוס, אנחנו שותפים, אנחנו חלק מהחדר מצב, אנחנו מעבירים מידע, מקבלים מידע, נעזרים אחד בשני. אנחנו עובדים מאוד קשה כדי לשפר את השירות. אנחנו עד היום, קריאה לא נמשכת יותר מ-24 שעות, ואם זה קורה זה בדרך כלל במקרים נדירים, וממשיכים לעבוד על זה, וקידמנו כמובן את הסיומת יוטלמת. סוף סוף הצלחנו להגיע למצב שמשרד התקשורת חתם על המסמך, והעברנו את זה לאייקן, וכרגע אנחנו במסלול של פאסט-טראק, ואנחנו מקווים לקבל את זה בקרוב. אז זה קצת ממה שעשינו ב-2013, לא הרבה. אז ככה, קצת מספרים. סך הכל היום יש 227,190 שמות מתחם, שמחולקים לכל אחד ואחת מהסיומות. כמובן, הגבולה הגדולה ביותר זה .co. אנחנו רוצים להמשיך להגדיל את זה. בשנים האחרונות הייתה ירידה. היום אנחנו במגמת עלייה מחדש, עובדים... אצלנו במרשם עובדים מאוד קשה כדי לקדם את זה, וממשיכים הלאה. הלאה, מגמת עלייה. יש לנו את הרישום, דיברתי על מגמת עלייה. זה הרישום עד לפני 2014, כפי שאתם רואים הייתה בירידה. מינואר 2014 התחילה העלייה. אנחנו הגענו לכ-6% עלייה. זה בגלל שאני... שפתם שלי זה לא עברית, אבל לא נורא. אז אני מתנצלת. אבל ב-2014 התחילה עלייה, ואנחנו מקבלים לשמור על המגמה הזאת. אני התבקשתי לדבר קצת על המערכת האקולוגית של האינטרנט. מה קורה בעולם? אחד הדברים שאנחנו נורא מתעסקים בהם זה בארבע גופים העליוניים, ה-ITU, ה-Internet Society, ה-IANA וה-ICAN. כפי שאתם יודעים, במרץ 2014, ממשלת ארצות הברית הודיעה שהיא משחררת את ה-IANA, אם ה-ICAN מצליח למצוא פתרון הוגן, לבקרה על מה שקורה בתשתיות של ה-IANA. כנס סינגפור היה מלא וניסיונות ורעיונות ומה עושים ואיך עושים, הקמת ועדות למיניהם, אנחנו שותפים בחלק מהם, תכף ניכנס אליהם. ה-ISOC, אנחנו כמובן, קודם כל ISOC.IL, אנחנו מייצגים את האינטרנט גוברננס, אנחנו דואגים למשילות באינטרנט, אינטרנט חופשי, פתוח, נוטלי וכל הנושא. ואנחנו שותפים... מנסים להיות שותפים במשרד התקשורת במה שקורה ב-ITU. מיטל דואגת לעבוד מולם, לקבוע קצת עמדות, קצת לדאוג לנו. לא יודעת אם אתם יודעים, אבל באוקטובר אמורות להיות בחירות ב-ITU, וסיכוי לא קטן שהנציג, סיכוי לא קטן, הוא היחידי שרץ, הנציג הסיני ייבחר, וזה יכול לגרום ללא מעט בעיות, כי ה-ITU כרגע במלחמה לא קטנה עם אייקן ומייסוק, על מי הולך לנהל את הדומיינים, את התשתיות של הדומיינים. מי יהיה אחראי על מה שקורה שם. וזה מאוד מלחיץ גם את ארצות הברית וגם את המדינות המערביות, מה הולך לעשות שם. אנחנו חלק מהעניינים.
יש את ה... מה? אתה יכול. איילה. כן. לא עבר לאייקל? לא, עוד לא. תכף אני אעביר לך את ה... תכף תראה את הלוחות זמנים של המעבר. יש כמובן את האזורים, את אמריקה הלטינית, את סנטר, שזה מייצג את המרשמים בעולם. LACTLD זה אמריקה הלטינית, סנטר זה אירופה שאנחנו חברים בו, אפריקה ואסיה פסיפיק. ויש את הריר, שזה הגופים האלה שנותנים לנו את המספרים האלה של ה-IP, הקטנים האלה, זה הגופים שמחלקים את המספרים האלה, שגם אנחנו שייכים גם לרייפ, שזה גוף אירופאי. אנחנו איכשהו לא מצליחים, אנחנו לאירופה הולכים קבוע. יש את ה-ITF, שאנחנו חלק מהפורום שלהם, שזה הפורום שדואג לפוליסי. ויש עוד כמה גופים, וכפי שאתם רואים, IGF שיש בספטמבר בטורקיה, וה-W3C שאנחנו חברים שלהם. לא חסר גופים שמתווכחים על מי מנהל את האינטרנט. אז ככה, רישום שמות מול מי אנחנו עובדים. המרשם עובד בעיקר מול אייקן. אנחנו קודם כל עובדים מול אייקן. למה? כי הוא התאגיד האינטרנט להקצאת שמות מספרים ומנהלת מערכת לרישום שמות מתחם. אני זוכרת שפעם היינו בפגישה ראשונה עם השר אלדן, והוא שאל אותנו למה אייקה מנהל את המספרים, אז פעם הוא מנהל את השרתי שורש, אז כנראה שזה מה יש. מטרתה של הארגון היא לתרום לארגון וליציבות של האינטרנט. אמנם הגוף אייקה קיים והוקם בארצות הברית, אבל מנסים להפוך את עצמם לגלובליים. מנוהל על בסיס פורום של בעלי עניין רב, וככה מבטיח הזדמנות שווה להשתתפות על ידי כל בעלי העניין. תכף ניכנס למי הם. יש לו אחריות לגישה לנתוני חוויס, כולל דאגה לפרטיות בדיוק, ואני רוצה לספר לכם שבשבוע הבא הולכים לדון על מה בדיוק צריך להיות הפרטים חוויס שצריכים להיות, מה חובה לנו כמרשם להחזיק, לא מה חובה לנו להראות, אבל מה חובה לנו כמרשם להחזיק, איזה נתונים אנחנו חייבים שיהיה לנו בחוויס. הם דואגים לפריסה של שמות מתחם ברמה עליונה גנריים חדשים, ה-New GTLD, לא יודעת אם אתם יודעים מה GTLD הכי פופולרי, .gur, מהחדשים זה הכי פופולרי. דוט גור, כן, אלון דוט גור. זה הסיומת הכי מקובלת היום. הם גורו, גורו. כולם חושבים שהם... השני זה דוט ברלין, דרך אגב. השני זה מה? דוט ברלין. אפשרי. מעבר. גורו מי. שמות אמריקאים קפלן. טל קפלן, אבל לא, אתה יודע, לך תדע. אני אגור בבחיר. הוא יכול לכתוב אטל קפלן. לא סתם טל קפלן, אטל קפלן. תחליט לוואי. לא, תעשה הפוך. גורו נקודה קפלן. בסדר, אם יש לו 185 אלף דולר להתחיל עם זה, אז בהצלחה. מעבר, כמובן, אייקן היום עובד מאוד קשה למעבר של IPv4 ל-IPv6, מעבר לזה שהמספרים הולכים לגמר, מפרינת הבטחת מידע IPv6 נחשב הרבה יותר יציב. ופריסות שמות של מתחם בינלאומים, כל ה-IDNS למיניהם, זה חלק מהחיות של אייקן. איך אייקן בנויה? אייקן בנויה ככה שיש לה שני גופים ראשיים. הגופים המייצים והגופים התומכים, אוקיי? הגופים המייצים הם הגופים שבאים ואומרים לבורד, באייקן באים ואומרים להם, חבר'ה, לדעתנו הדברים צריכים להיות ככה וככה וככה וככה. הגופים התומכים שאנחנו חברים באחד מהם, שזה ה-CCNSO, באים ואומרים לאייקן, אפשר לעשות את זה ככה או אי אפשר לעשות ככה. אפשר לעשות את זה בשלבים כאלה או אי אפשר לעשות בשלבים כאלה. בסופו של דבר מי שיתמיע את הדברים שמומלצים ומוחלטים על ידי הבורד, זה הגופים התומכים. אז בואו נעבור קצת על מה זה כל אחד מהם. יש את ה-CCNSO, שזה ה-Country Code Name Supporting Organization, וזה עם S כי אני כותבת כמו אנגלים ולא כמו האמריקאים, אז אני מתנצלת מראש. היא מפתחת וממליצה למדיניות הנוגעת לתחומים ברמה עליונה, כל מה שזה country code top level domain, כל מה שזה סיומת מדינה. אנחנו חברים בהם, CCNSO, אנחנו מאוד פעילים ב-CCNSO. יש את ה-GNSO, שמחיים על ה-Generic Name Supporting Organization, כמו שיש את ה-Country Code, יש את ה-Generic, ה-GNSO עושים את העבודה הזאת, ב-Address Supporting Organization, שמפתחת המלצות למדיניות בתחום הפרוטוקול אינטרנט IP. מה שמתעסקים זה ב-IP. ומי הם אלה? מי הם אלה מייצות? אז יש לנו את Large Advisory Committee, שזה, אני קוראת לזה, איפה שכולם יכולים להגיע. זה המקום שכל אחד יכול להגיע אליו. כל, מי הבן אדם הכי פרטי, האקדמיה, הביזנס, כולם יכולים להגיע אליו, ולהיות חברים בו. יש את ה-Security and Stability Advisory Committee,
שזה קומיטי שהוא שמי, שזה אנשים מובחרים על ידי אייקן, שיכולים לתת המלצות על הבטחת מידע באייקן. יש את ה-Root Server System Advisory Committee, שזה כמו ה-Security, זה אנשים שמקבלים אך ורק שמית עם המלצות, והם אלה שמחליטים איך מנהלים את ה-Root Servers. ויש לנו את הגאק, שזה ה-Governmental, שאת אתמול לא היה לנו נציגות שם. זאת אומרת שהיה נציגות לכל המדינות בעולם, להרבה מדינות בעולם, לישראל לא הייתה נציגות. דרך אגב, כולל פלסטין, מצרים, לבנון, איראן, דיונים מאוד מעניינים יש לגאק, וישראל לא הייתה חברה בהם. היום, מקווה שבשבוע הבא נצליח להיות חברים. אז הנה עיינה באייקן על השאלה שלך. אחד השינויים הכי קשים והדברים שהכי דנים עליהם, ובשבוע הבא נתעסק הכי הרבה בכנס בלונדון, זה הנושא הזה. עיינה, למי שלא יודע, היא הרשות להקצאת מספרים באינטרנט. היא אחראית, בתכלס, על מה שקוראים במספרים. לאן הם הולכים, איך ה-DNS הם מנוהלים, לאן, מי עובר, מי לא עובר, ומתי זה עובר. במרץ 2014, NTIA, ממשלת ארצות הברית, מכריז על כוונתה להעביר את הניהול של הפונקציה ליאנה. הם מודיעים, חבר'ה, אתם יודעים מה? ב-2000 היינו אמורים לא לחדש את ההסכם. חידשנו אותו, אנחנו לא רוצים לחדש אותו עוד פעם. תמצאו פתרון. אייקן משיקה תהליך דין וחשבון גלובלי מבוסס בניהול שלהם של המולטי סטייק הולדרס שראינו קודם, של כל הקבוצות שיש עם מייצים ויש כאלה ויש כאלה, אז הם באים ואומרים, אוקיי, אין בעיה, עכשיו אנחנו צריכים לנסוק גוף מבקר במנהל את היאנה בסגנון של אייקן, בלי להיות אייקן עצמה. אז כך, התחלנו ב-17 לשלישי פרסום של החזרת של אייקן במדווי עקרונות העוסקים בנושא ואת מטרותיה של ההתייעצות הציבורי בסינגפור. בסינגפור היה אמור להיות כנס מאוד מעניין על ההויז וזה, הכל בוטל, דנו בעיקר על הנושאים האלה, הוקמו כמה ועדות, שמורות לתת המלצות לפי הגופים, איך כל אחד מאיתנו יהיה חבר בניהול של היאנה. בשביעי לרביעי, פרסום של התוצאות הדיון בסינגפור, בקביעת ציר זמן מוצעים בצעדים הבאים ספציפיים. אז יצאו עם כל ההרצאות, היה פתוח לציבור, כולם יכלו לבוא ולתת עמדות, דעות, מה נראה להם, מה לא נראה להם, כל בן אדם יכל להתחבר לדעות האלה ולהביא עמדה. ועכשיו, בלונדון, הולכים לקחת את האיסוף עוד פעם, לקחת את כל הדעות של כולם ולהכין מסמך שהולך להיות מפורסם לאחר הוועידה, כי בלוס אנג'לס, באוקטובר 2014, יש את הכינוס הסופי שאמור לסגור את ההמלצות שהולכים להיות מעוברים לאייקן, כדי שב-30 בספטמבר 2015, שהחוזה של היאנה פג, זה לא יתחדש, אלא יעבור לניהול של אייקן. רגע, אבל אמרת לא יעבור לניהול של אייקן, אלא משהו מוזר. מה, לא הבנתי מה אמרת קודם. אייקן צריכה למצוא דרך לבקר את גוף היאנה. מה שקורה היום זה שהיאנה שייך לאייקן, אבל ארצות הברית, ה-NTA, אחראי על הביקורת של מה שקורה שם ועל ההחלטות ועל הפוליסיס. למה הביקורת לא עוברת? הוא יבקר. כן, אבל למה הביקורת לא עוברת לאייקן? כאילו מה? כי שלא יבקר את עצמו? בדיוק. מישהו אחר צריך לבוא לעשות את זה. עכשיו, אייקן מבקר את בונט... אייסוק בטכנולוגיה, לא, בתשתיות, לא בכך הולכים ביחד. אבל הכוונה היא למצוא, לקחת את אותם מולטי סטייק הולדרס שקיימים היום באייקן, לבנות קבוצות קטנות יותר, מקצועיות יותר, ממוקדות יותר, תשתיות היאנה. והם ידווחו לבורד אוף דירקטורס של אייקן. והם ינוהלו על ידי? אייקן. על ידי אותם מולטי סטייק הולדרס. ועדיין גוף הבקרה ינוהל על ידי אייקן. בדרך כן, אבל הם יצטרכו להיות נפרדים, הם לא יהיו שייכים, הם לא יהיו חלק מהקבוצות המייצות והקבוצות התומכות של אייקן, הם יהיו חלק מהקבוצות הקבוצות של היאנה. עכשיו... לא מספיק מסובך, כאילו. זה מאוד מסובך, יש מי שטוען שבסוף בספטמבר יחדשו את החוזה שארצות הברית יצאה עם ההצהרה הזאת רק כדי להרגיע את הנושא של מה שקרה עם ה-NSA, שגילו בגוגל, אתם יודעים, לקחו מידע בגוגל ובגרמניה וכל הדברים האלה. אז יש את הטענה שה-NTA פשוט הודיע, יאללה, צריכים למצוא את הדרך להרגיע את הרוחות, נצא בהחזה הזאת, ספטמבר בטוח לא יהיה כלום, ונראה. ויש באייקן, אני רוצה להגיד לכם שבאייקן עובדים מאוד קשה כדי למצוא פתרון. זה לא... את כולנו מעבידים מאוד מאוד קשה, רעיונות, מצפים לשיתוף פעולה, ונראה מה יקרה באייקן בשבוע הבא. קצת על הארגונים מסביב בעולם, רק כדי להביא מה כל אחד מהם. ITU היא הסוכנות של האום המתמחה בטכנולוגיה, מדע ותקשורת. ITU טוען שהם צריכים לנהל את כל הנושא של השמות מתחם.
הם המדינות. הם נגד ניטרליות רשת. הם המדינות, הם יקבעו, אנחנו נחליט מה יהיה. לא ארצות הברית, לא רוסיה, לא סין, אנחנו המדינות, האום יחליט, יביא רולרות למטה וינהל את זה. יש את ה-ITF, שזה הגוף שמוביל את הדרך, באינטרנט יהיה טוב יותר. זאת אומרת, הם קובעים סטנדרטים של איכות. יש מפגשים, יש כל הזמן שולחים הצהרות, כל מיני דברים, כדי להגיע למצב שהטכנולוגיה, שהמצב הטכני יהיה אחיד ותקין. בדיוק. שזה שיש רוט סרבר בישראל, שזה אותו רוט סרבר שיש בארצות הברית, בכל זאת הם יעבדו אחד עם השני. יש את ה-Regional Internet Registry, זה אלה שמנהלים ומפיצים את כל הכתובות IPv4 ו-IPv6, כמו שאמרתי, ישראל משוייכת ל-RIP. ויש את ה-W3C, שזה הקהילה הלאומית שבו ארגוני חברים, צוות במשרה מלאה, והציבור עובד יחד פיתוח תקני האינטרנט. ה-ITF ב-W3C, לפעמים חופפים אחד את השני, ולא בכך מסכימים אחד עם השני. ואז אייקן, דרך אגב, אנשי הטכנולוגיה, הגופים המעצים של אייקן, הם אלה שמעצים במקרים האלה. זהו. זה המרשם התשתיות. של מי? בגג, כבודי, ויובל מדומיין דנט. שזה בעצם שימוע מינוי רשמי, כן. קיבלת מכתב לזה? בגלל זה יודעת שרשמים המליצו, כי שם רשום בדיוק, מי? משרד התקשורת הוציא מסמך לאייקן, כן, בהחלט. אם לא, אנחנו לא נוכל לייצג אותם, הרי להיכנס לגעק, אני חייבת אישור מאייקן. אני לא יודע, אני לא שמתי לב. אם התגשת את הוועדות שאת נמצאת בהן. לא, אני משארתי לך משהו להגיד, מה, אני אשעמם את כולם. בואי תחזרי קודם, כדי להראות לאנשים איפה אנחנו מיוצגים, הלכה למעשה לא רק מיוצגים, אלא גם מייצגים גלובלית. זה גם חשוב. כחלק מה-CCNSO, כל אחד מהגופים התומכים חייבים להגיע לפגישות ולדיונים עם הבורד והגופים המייצגים. אז אנחנו, קודם כל, אנחנו מייצגים את ה-CCNSO בוועדה שהוקמה לצורך להכין את המסמך מול היאנה. זאת אומרת, אלה שאוספים את המידע וכל הדברים האלה, אנחנו, יש לנו שלושה נציגים של ה-CCNSO, אנחנו נמצאים שם. בנוסף לזה, ה-CCNSO נפגש בכל כנס כזה עם גאק, כדי לבדוק את הנושא של, כדי שיש שילוב בין המדינות לבין המרשמים הלאומיים, ואנחנו מיוצגים גם כן שם. אני לא זוכרת איפה עוד. שלוש היה. אני יודעת, אבל לא זוכרת. בארץ אנחנו בפורום של ה-IPv6, של משרד התקשורת, כדי לקדם את ה-IPv6 בישראל. אנחנו בפורום של החטיבה להגנת הסייבר בישראל. ובכל זאת, אני רוצה להדגיש רגע לגבי הנושא של ה-CCNSO. הבחירה של דינה, שלנו, היא לא הייתה בחירה פנימית של כל הגופים שמייצגים את זה. זאת אומרת, ישראל, דינה, נבחרה לייצג את כלל הגופים אל מול יאנה. זאת אומרת, יש כאן איזשהו קטע, גם שדרוג מבחינת מעמד, גם שדרוג מבחינת היכולת שלנו להשפיע. למה אני מעלה את זה בין השאר? מכיוון שאני רוצה גם להעלות בינינו, בתוכנו, לגבי נציגויות. נראה לי נכון לייצר נציגויות כאלו, נראה לי שזה גם מוסיף לא רק, אני לא מדבר בכלל על מעמד ומדברים כאלה, מוסיף לנו את היכולת להשפיע אל מול גופים שאנחנו לא רוצים שישפיעו שם. ולכן אנחנו נעשה איזשהו דיון בינינו, מי יכול עוד לייצג אותנו, האם אנחנו רוצים אולי חברי עמותה, אולי אנחנו רוצים חברי ועד, אלמנטים כאלה עוד יעלו בדיונים, אבל בינתיים ראש החץ. עובדת קשה. זהו, תודה. תודה. האינטרנט מגיע לכולנו.